סכנה, סכנה, לא לצאת, לא לצאת, היו לי ממש תופעות על סף עילפון. היו לי הרבה חוויות בחיים, בטיסות שלי. באל על כבר חטפו אותי לאלג'יר. בחיל האוויר היו לי תאונות, הייתה לי אפילו התנגשות באוויר עם מטוס קרב אחר. כל ההוויה שלי אמרה לא לצאת לטיול הזה. והחלטתי שאני יוצאת. חוויות היו לי אדירות, זה רק קצה המזלג, כמו שאמרתי עכשיו. והרונשל פרדש, זה הייתה חוויה רצינית ביותר.